חושבים בגוף, איתי, מתי ניר פרימק, בכל יום שלישי, בשעה 12 בצהריים, ברדיו החיים הטובים. צהריים טובים, מאזינים יקרים, ואנחנו שוב כאן בשעה של חושבים בגוף. הפעם אנחנו מארחים את סמדר גפני. סמדר גפני היא קינסיולוגית בכירה. היא מאמנת ומנחה מוסמכת של האגודה הבינלאומית לתרגילי מוח, והיא מטפלת בהליכת שמונה, בילדים, בנוער, במתבגרים, וגם במבוגרים, נכון? נכון. סמדר גם מטפלת אנרגטית, אז יש לנו זכות גדולה היום שאת כאן איתנו, ואנחנו הולכים לדבר היום על הרבה דברים, על הליכת שמונה, על אינטליגנציה, וואו. ואני מתרגשת, אני ממש מתרגשת. גם אני, מתי. את יודעת, בימים האלה שאנחנו כל כך on the edge וכל דבר ככה גורם לנו לקפוץ מאורנו, ואנחנו נמצאים באמת במצב של פחד תהומי, וכל פרץ חדשות ישר מקפיץ אותנו מהכיסא, ואנחנו מנסים להמשיך לתפקד כרגיל. זה לא תמיד עובד לנו, האמת היא שהרגיל הזה הוא ממש לא רגיל. וככל שהימים גם חולפים לנו, אנחנו, התחושה הזאת עוד הולכת ומתעצמת, התחושה הזאת של החוסר שליטה, חוסר שליטה במציאות שלנו. משהו אחר קורה שם בחוץ ואנחנו איבדנו שליטה. והתחושה הזאת של החוסר שליטה היא תחושה שגונבת לנו את המחשבה. היא פשוט גונבת לנו את היכולת לחשוב בבהירות, ואנחנו נמצאים במצב שהוא מצב שונה ממה שאנחנו מכירים. ובעצם התחושה הזאת של החוסר שליטה וגניבת המחשבות, המצב הזה שאנחנו מאבדים את בהירות המחשבה ולא מסוגלים לעשות דברים, היא לא רק במצב הקיצון הזה של המצב שאנחנו נמצאים היום במצב הביטחוני שלנו. קורה לנו בחיי היומיום וקורה לנו הרבה, וקורה לילדים גם, נכון? אנחנו נתקלים בזה הרבה עם ילדים. ברור. כי המוח שלנו לא מתורגל, אנחנו, יש לנו איזושהי דעה או איזשהו דפוס, ואנחנו חוזרים עליו, כי המוח מאוד לא גמיש. כי המוח לא גמיש, אבל יש במצב הזה של המתח, של החוסר שליטה, יש איזה בלוק, אנחנו נחסמים ליכולות ולגישה למערכת הקוגניטיבית שלנו. בעצם אנחנו מאבדים את מסלול הישיר, החד, המהיר לחשיבה, ובעצם אנחנו מקבלים פה מצב שהוא מצב שונה, ואנחנו צריכים איכשהו להשתלט על זה, ואז יש תחושה של תסכול, תחושה של חוסר אונים. זה המצב הזה שאני לא שולט, אני רוצה לעשות משהו, אני רוצה להשיג משהו, וזה לא קורה, אני לא מסוגל לחשוב בבהירות. יש לנו בעיה, כי אנחנו מגיעים למצב שאנחנו לא מסוגלים להתמודד. ההתמודדות הזאת כמעט בלתי אפשרית אם אין לנו איזשהו משהו אחר, ואנחנו נלך לדבר היום על משהו אחר, נכון? ברור. ואמרתי נלך. שמת לב שאמרתי נלך? כן, אנחנו באמת נלך תכף. אז אנחנו הולכים... תתכוננו. לגמרי. שימו נעלי התעמלות. לגמרי. כן, היום הרבה יותר מפעם, אני חושבת, ותתקני אותי אם אני טועה, הרבה יותר מפעם אנחנו נתקלים בילדים עם קשיי למידה, עם הפרעות קשב, הפרעות ריכוז, קשיי התמודדות גם רגשיים, נכון? כל הדברים האלה הרבה יותר מועצם בימים האלה, נכון? כן, אין ספק שיש גורמים למתח, אז היכולות שלנו יורדות, ויש דרכים לפתור את זה. יש דרכים לפתור את זה, והדרך היא כנראה לא הדרך שמערכת החינוך חושבת. הדרך היא כנראה דרך שהיא אחרת. מערכת החינוך נותנת המון המון מקום למיינד, המון המון מקום לחשיבה, ללוגיקה, לקוגניציה, ואנחנו לא שם במצב של מתח, במצב של חוסר שליטה, אין לנו גישה לשם. נכון. אז מה עושים אחרת? אני אעשה ככה, אעשה איזה פתיח קצת אחר כדי שנוכל להגיע לנקודה. לכי על זה. אני לא יודעת אם כולם יודעים, אבל אנחנו נולדים עם 100 מיליארד תאי מוח. את מבינה, מתי? זה יותר מכל מספר הכוכבים בגלקסיה. את מבינה איזה פוטנציאל ענק יש לנו? ענק ואין סופי. נכון. הבעיה היא
שמה שאנשים לא יודעים, זה שאם אנחנו לא נגרה את המוח, לא ניתן לו גירויים, לאט לאט, עד גיל 10, כמות אדירה, אני לא אגיד במספרים, כי אני ממש לא טובה במספרים, כמות ענקית של תאי עצב בעצם נעלמים, ואנחנו לא יכולים להשתמש בהם. מה זה הגירויים האלה? זה גירויים של ריח, של טעם, של צליל, של אור, של שיווי משקל, ואנחנו את כל אלה שכחנו. אנחנו ברגע שאנחנו, רגע נעשה אפילו סדר, התינוק עד גיל שנתיים נוצרת לו רשת אדירה של נוירונים במוח שהוא יכול לעשות איתה המון דברים. עד גיל 10, חצי מהכמות הזאת היא כמעט מתה. מה זה אומר? אנחנו מאבדים הרבה בדרך, אבל מה שחשוב זה לא דווקא תאי העצב, אם אני זוכרת נכון. נכון, זה הקשרים ביניהם. הקשרים העצביים נכון. בין אותם תאי עצב. נכון. וזה משהו שכן יש לנו שליטה עליו. זה משהו שאנחנו יכולים איזה מזל. לייצר. זה נכון, כי עד לפני כמה שנים חשבו באמת שאנחנו... עניין של עשור, לא יותר. נכון, חשבו שאנחנו נולדים, וזה היכולות שלנו, וככה אנחנו מתים. והיום אנחנו כבר יודעים שהמוח גמיש, ואפשר לעשות תנועה ופעילות, ובאמת לתת לו גירויים, כדי שהוא יתפתח. את יודעת, יש אמירה של רוברט וילסון, שכתב שהשגיאה הגדולה ביותר של אלוהים, שהוא נתן לנו מוח נפלא שכזה, אבל לא צרף הוראות הפעלה. נכון, ממש ככה. אז נראה לי שאנחנו הולכות היום לצרף קצת הוראות הפעלה, מה את אומרת? מעולה, מעולה. אני הכי אוהבת לתת הוראות הפעלה. אז בואי נדבר קצת על... אינטליגנציות. על אינטליגנציות. אז בואי קודם נסביר מה זה, לא כולם יודעים. אנחנו מדברות על זה, זה מוכר וידוע. אבל אנחנו מדברות על 7 אינטליגנציות. 7 אינטליגנציות שבעצם סיפר עליהם גרדנר. מדברים על שנות ה-80. נכון, ממש. תראי מה זה, אנחנו... שזה לא כל כך מזמן. זה ממש. ומה אומרות האינטליגנציות האלה? הן אומרות שיש המון ילדים ומבוגרים, גם אני ביניהם, אני יכולה לגלות לך, שאנחנו עובדים עם אינטליגנציות שהן בעצם לא מוערכות במערכת החינוך. אז בואי נדבר על איזה אינטליגנציות. האינטליגנציה הראשונה, שהאינטליגנציה הבסיסית שכולנו, ממש כדאי שתהיה לנו אותה, היא האינטליגנציה התנועתית. ואם נחשוב על ילדים, אז תזכרי מה אתי בילדים האלה, ואני לא מדברת על הפרעות קשב, שלא ממש יהיה לכם את הרעיון של הפרעות קשב. ילדים שאוהבים הרבה לשחק בקוביות, אוהבים מאוד משחקי תנועה, קלאס, דוקים, מתופפים, מניעים איברים, רוקדים. אפילו כאלה שסתם מתנועים בכיתה והמורה כועסת עליהם ואומרת, אל תזוז, אל תזוז. נכון. אלה ילדים שדרך התנועה, דרך הגוף, מבינים את העולם, נהנים להזיז את הגוף. אני תמיד מספרת, שמעתי פעם באחת הרצאות של קן רובינסון, שהוא סיפר על אחת הכירוגרפיות הגדולות, אני לא יודעת אם אני לא חוטאת לשם שלה, ג'יליאן לין, שהיא הגיעה לאבחון, ילדה, לקויית למידה, מסכנה, לא יכלה להתבטא, והגיע למאבחן, והמאבחן בדק אותה, ובסוף האבחון, לפני שהוא הכניס את אמא שלה, הוא הדליק רדיו. וכמו שהרדיו נדלק, הילדה התחילה לרקוד, והוא ישב מוקסם והסתכל עליה, ואז שהאמא נכנסה, הוא אמר, אל תדאגי, הילדה לא לקויית למידה, היא רקדנית. אז כן, יש הרבה ילדים, ואם נסתכל על ההיסטוריה שלנו, מייקל ג'ורדון, הלוואי עלינו, בעל אינטליגנציה תנועתית מדהימה, תכף נדבר, יש לו בטח עוד אינטליגנציה אחת, שמובילה אותו ליכולות שלו. מי חשב פעם שזאת אינטליגנציה מוערכת? לא, מה, אם הוא לא מסוגל להשיג ציונים של 10, 10 ו-9, אז נכון. הוא לא נחשב. מערכת החינוך נכון. לא בדיוק מכירה בדבר הזה. נכון, אז... האמת היא שכשחושבים על ארצות הברית, בארצות הברית אנחנו רואים בכל זאת הכרה הרבה יותר מפותחת של כל תחומי הספורט, גם בבתי הספר, נכון. גם במכללות, כל הנושא הזה של הספורט שם, אפילו מלגות לימודים מקבלים על זה. ספורטאים, זה נכון. זה דברים שהרבה הרבה פחות נכנסים פה במדינה בצורה כל כך... מוכרת. יש ילדים שהם ספורטאים, זה בסדר, ויש כאלה שמצטרפים לנבחרות. אבל מה שלא עושים זה החיבור בין הספורט ליכולות, ומשקיעים בהם, ועוזרים להם להתקדם.
והיכולת הזאת של לחבר את זה לאינטליגנציות השונות. אבל זאת לא האינטליגנציה היחידה. בוודאי, בוודאי. תנועתית גופנית היא רק אחת מתוך שבע, נכון. שגרדנר דיבר עליהם. אז השנייה היא אינטליגנציה חזותית, מרחבית. הילדים האלה שחושבים בעיקר בתמונות ובדימויים. ובדמיון. דמיון. הם לומדים מעולה אם הם רואים תמונות. אנחנו נראה להם במחברות הרבה שימוש במרקרים. הם ישימו תמונות בצד. אני זוכרת, אני ילדה עם אינטליגנציה חזותית מאוד מפותחת. אני זוכרת שהייתי בצבא, הייתי פקידת מבצעים, והייתי צריכה ללמוד שמות של טייסות. לכל טייסת היה צבע והיה ציור, וככה זכרתי את המספרים, שמי שאין לו ראש שזוכר מספרים, אז הוא חייב את התמונות. וזה כמובן מתחבר למקום הזה של זיכרון צילומי והיכולת לצלם תמונה ולשחזר אותה, נכון. דרך הוויז'ואל שלה, דרך התמונה עצמה. ולהתמצא במרחב. לגמרי, התמצאות מרחבית. והילדים האלה, כבר תחשבו כמה מראים לנו דברים כשאנחנו לומדים. האם כשאנחנו לומדים דברים מישהו מצייר אותם, נותן להם איזשהו היבט חזותי? ממש לא. מעט מאוד, אוקיי? הרבה היום מדברים על מפות חשיבה, על שימושים באסטרטגיות שהם חזותיים, כדי לעזור לילדים האלה לזכור. אז תחשבי כמה מתסכל זה שילד שאומרים לו שהוא לא מסוגל והוא לא יכול, כי פשוט פשוט יש שם קושי באינטליגנציה מסוימת, נכון, אבל יש אחרות. נכון. ובמקום לבוא ולהגיד לו, אתה יכול, אתה מסוגל, ולעודד את הדברים האחרים... להגיד לו, אתה יכול ואתה מסוגל, זה אפילו נורא מתסכל לפעמים. כי רוב בני האדם, הם לא יודעים מה הם יכולים, עד שמישהו לא גילה להם את זה. אני יכולה לספר לך מתי על עצמי, אבל תכף אנחנו קצת סוטים מהעניין, אבל אני אגיד את זה רגע. אני הייתי ילדה לקויה מאוד. פעם חשבתי שאני אפס, היום אני יודעת שאני 10 פלוס, אוי, וזה ממש לגמרי. לא מובן מאליו. כי אף אחד לא גילה לי שהאינטליגנציות שהן כל כך כל כך טובות אצלי, אני לא השתמשתי בהן, אני לא ידעתי בכלל שזה משהו מוערך. לא ידעתי איך לקחת את היכולת המולדת הטבעית שלי ולהיעזר בה כדי ללמוד. וזה מה שאני עושה עם הילדים היום, לגמרי. זה מה שאני עושה עם מבוגרים. וזה מדהים, כי מגיעים לפעמים אנשים בגיל 40, תקועים, וברגע שאת מסבירה להם במה הם טובים, ודרך זה, איך אפשר ללמוד, זה מדהים. זה לגמרי מדהים, זה לגמרי מדהים. את יודעת מה בא לי עכשיו? נו. בואי נשמע את השיר, I believe I could fly. יאללה. נראה לי, מה זה מתאים? יאללה. בבקשה.
silence can seem so loud. There are miracles in life I must achieve. But first I know it starts inside of me. Oh, oh, if I can see it, then I can be. If I just believe it, there's nothing to it. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. Can fly. Hey, 'cause I believe in you. Oh, if I can see it, then I can do it. אז אם אנחנו רק נאפשר גישה לאותם אינטליגנציות, אנחנו נוכל לעוף. I believe I can fly, לא ככה? כן, לפעמים זה ממש קורה אצל ילדים, שרואים אותם מגיעים לקליניקה, סגורים, מקובצים, מתקשים, וממש אחרי המפגש השלישי והרביעי, הם מתחילים לעוף. זה לגמרי ככה. אין אושר גדול מזה, מתי. לגמרי. אז דיברנו על אינטליגנציה התנועתית ומרחבית, ועוד אינטליגנציה מאוד חשובה שגדאי לדבר עליה, אינטליגנציה מוזיקלית. אינטליגנציה שלא הרבה הם מבינים כמה יכולה לתרום ללמידה. יש אנשים, ילדים שהולכים בבית, מתופפים על כל מיני דברים. הם חייבים את הקצב כדי לחיות, כדי לזכור, כדי לחשוב. ואם תחשבי על זה, איך אנחנו זוכרים מספר טלפון? אני אומרת את המספר שלי בתבנית מסוימת, 96. ואם מישהו, אני לא רוצה להגיד שלא יתקשרו אליי, אבל אם מישהו יגיד אותו טיפה בתבנית אחרת, 967, אני כבר רגע, אני לא בטוחה שזה מספר הטלפון שלי. ואת צריך לחזור על זה פעם נוספת. נכון, כדי לזכור. אז הילדים האלה עם האינטליגנציה הקצבית, הם יכולים ללמוד נפלא כשיש להם קצב. ולפעמים, את יודעת, אני זוכרת שלמדתי פעם עם איזה חברה, ואני הייתי חייבת את המוזיקה שתהיה ברקע. כי כשיש מוזיקה, המוח שלי ער. והיא הייתה אומרת לי, סמדר, תסגרי כבר את הרעש הזה. אבל הרעש הזה נתן לי את האפשרות ללמוד. אז אינטליגנציה מוזיקלית, אינטליגנציה גם שהרבה אנשים לא מבינים את החשיבות שלה, והיא גם משפיעה מאוד על הרגשות שלנו. דיברנו עכשיו על הימים האלה. קצת מוזיקה בשנייה משנה את המצב הרגשי שלנו.
בדיוק. זה מאפשר גישה למקומות אחרים. זה לא... כן, ושימוש דרך אזורים אחרים במוח. לגמרי. ואנחנו, בסופו של דבר, אנחנו מדברים על אינטגרציה. אנחנו מדברים על אינטגרציה מוחית. היכולת של המוח לקבל מידע ממקומות שונים במוח, ואם אנחנו פונים לאותו חלק שמטפל בתחום המוזיקלי, אז הוא מתחבר למערכת. וככל שיהיה לנו יותר גישה ליותר מקורות, ככה באמת ההרגשה שלנו והפעילות שלנו, השליטה המרחבית שלנו, הכל יהיה הרבה יותר קל. נכון, מתי, את מדברת על השילוב של שתי מספרות המוח. לגמרי. אבל רגע, שנייה, שלא נקפוץ. אנחנו רק ניתן כבוד לכל האינטליגנציות, רגע, נגיד אותם. אתה רוצה לעבור על כולם, נפלא, כן, בואי. כן, שנייה, שיהיה סדר. אז אנחנו דיברנו על אינטליגנציה תנועתית, מרחבית, מוזיקלית, וכמובן שתי אינטליגנציות שמאוד מוערכות בחברה שלנו, מילולית. הילדים שאוהבים תשבצים והם מתעסקים בעיקר במילים, וזאת האינטליגנציה שגם איתה עובדים בבית הספר, ואינטליגנציה לוגית. ושתי האינטליגנציות הנוספות, הבין אישית והתוך אישית, הן אינטליגנציות שיותר משפיעות על דרך הלימוד. אתה מכירה שבקבוצה עובדים בקבוצות, בכיתה עובדים בקבוצות, ויש את הילד הזה שחייב ללמוד מתוך שקט, מתוך עצמו, ומאוד מאוד קשה לו להתחבר. ולעומת זה ילד שאומרים, יש קבוצה שאומר, אני איתך, אני איתך, כי הוא צריך את האינטראקציה עם הילדים האחרים כדי ללמוד. אז ככה, זה סדר של כל השבע אינטליגנציות שאנחנו... יש כן. משפט שניטשה טבע שאמר, כשיש את המה, כל האיך אפשרי. נכון. אז עכשיו יש פה את העניין של האיך. איך אנחנו מגיעים, ולכל אחד מאיתנו יש איך אחר. נכון. והעניין הוא שאנחנו לא מכירים בשונות הזאת בעצם, מערכת החינוך אני מדברת. לא מכירה בשונות הזאת. בואי לא נגיד כלום על מערכת החינוך. בואי נדבר על כולנו. כולנו, נכון. אני חושבת שאנחנו כאנשים, כלומדים, גם אנחנו מערכת כל כך מפותחת ומורכבת, ואנחנו לא, כמו שאמרת, אין לנו הוראות הפעלה, ואנחנו לא כל כך יודעים איך לעזור אפילו לעצמנו. מעבר למורים, גם אנחנו כהורים, אם דיברנו על מוח מתפתח מתוך גירויים, אז איפה אנחנו כהורים? כמה אנחנו באמת מגרים את המוח של הילדים? כי עד שהם מגיעים לבית ספר, יש 5 שנים שמאוד מאוד משפיעות על הילדים. סמדר, כמה אנחנו מגרים את המוח שלנו? נכון. כמבוגרים. מעט מאוד. בואי נלך צעד אחד קדימה. למה אנחנו מגרים את המוח שלנו כאנשים מבוגרים, בוגרים וזקנים? נכון. כי היום כבר ידוע שזה לא רק לילדים. אנחנו יודעים שזה משפיע וניתן לייצר קשרים עצביים גם בגיל המבוגר. מתי, מי כמוך יודעת את זה שאת כל כך הרבה עובדת עם גיל הזהב ועושה איתם פלאים ומהירה אותם לחיים? את רוצה רגע אולי לספר? אנחנו נדבר על זה בהמשך. אני הייתי רוצה שהמאזינים שלנו... נדבר רגע על הליכת 8. כן, מה זה הליכת 8, סמדר? הכללה הזאת. לא, זו ברכה. זו ברכה. זו ברכה מופלאה. אז הליכת 8 היא באמת כמו שהיא הולכים בתנועת השמונה, הולכים על הרצפה, על הקרקע, הליכה רגילה, בתנועת השמונה, וזה באמת תוכנית ממוקדת ויעילה לגירוי של המוח, שמתרחשת תוך כדי התנועה במסלול השמונה, והיא מאפשרת את הבנייה של התשתית הנוירולוגית שדרושה ללמידה. כי אנחנו מתחילים ללמוד לפני שיש לנו בכלל תשתית. ובא לך שרגע ניתן דוגמה? אז מי שלא נמצא בנהיגה, אלא נמצא בבית ויכול רגע לעזוב את הכל ולהסכים לקום ולצעוד, לצעוד בתנועת השמונה, תדמיינו שמונה. במקרה של ההליכה זה לא משנה אם השמונה עומד ושוכב, כי כשאנחנו כותבים את השמונה הוא שוכב, אנחנו קוראים לו שמונה עצל. אבל כשהולכים זה לא משנה. למעשה אנחנו מדברים על הצורה של האין סוף. נכון. או בנק תפחות, מי ש... בדיוק, זה טוב לחזותיים שהם מבינים עכשיו איזה סמל. נכון. אז אנחנו נלך על השמינייה, ונשים לב ששני החלקים, שני העיגולים של השמינייה, זהים בגודלם. ואנחנו נראה עם הידיים שלנו חופשיות. רק מעצם ההליכה, בקורס אני מדברת על זה, שרק מעצם ההליכה, אנחנו יכולים לגלות המון על הילדים, וכמובן עלינו, על המבוגרים, הסטודנטיות שלי יודעות היטב, שרק מזה שהן הולכות, אני כבר רואה מי נמצא איתי בחדר, זה תמיד מצחיק אותם.
ואנחנו עכשיו, תוך כדי הליכה, אנחנו נעשה איזשהו משחק באצבעות, אבל אנחנו נשתדל שקצב ההליכה שלנו לא יועט. אז אנחנו הולכים ונוגעים זרת ואגודל. קמיצה ואגודל. אמה ואגודל. אצבע ואגודל. ואנחנו עושים את זה עם שתי הידיים ביחד. הולכים בקצב הליכה רגיל, ומשחקים שתי הידיים ביחד. אגודל וזרת, אגודל וקמיצה, אגודל ואמה, אגודל ואצבע. איך ההרגשה? האם הקצב של ההליכה הוא את? אז בואו תמשיכו ללכת ככה, ועכשיו נוסיף גירוי נוסף לתוך התנועה, שאנחנו הרי מדברים על רצף של גירויים שמפעילים גם את מוח ימין, גם את צד ימין. ועכשיו, תוך כדי שאתם הולכים ומשחקים באצבעות, תניעו את העיניים למעלה. האם נעצרתם? או יכולתם להמשיך לזוז? בדרך כלל קורה. בשלב הזה, נעצרים. משהו קורה. כן, כי אנחנו מסיטים את תשומת הלב. יש פה מסיח דעת. ועכשיו... וגם אנחנו לוקחים אנרגיה בעצם מתוך המוח, ואז מה שקורה, התנועה שלנו נעצרת. אבל אנחנו באידיאל, כשאנחנו מפתחים את הרשתות, ומפתחים ומשכללים את התנועה, אז אנחנו נראה ילדים שעושים, ומבוגרים, אני כל הזמן אומרת ילדים, אבל אני מדברת על כל הרצף הגילאי, כי אני עובדת עם זה גם עם מבוגרים. ההשפעה היא לכל הרוחב. זה נכון לילדים קטנים, גדולים, מבוגרים, וגם אנשים ממש מבוגרים. אלה שיכולים ללכת, גם שם. אז רגע, מתי, כי השארנו את האנשים הולכים עוד. הם הולכים. הם עוד הולכים, אז בואו תמשיכו ללכת, תמשיכו לשחק באצבעות, ואחרי שהסתכלנו למעלה, תסתכלו ימינה. האם העיניים שלנו בכלל זזות? הנושא של העיניים, אני לא יודעת מתי, אם יהיה לנו זמן, אבל הנושא של תנועת העיניים, בתוך תנועת העיניים יש כל כך הרבה סודות, ואת יודעת, אנחנו בתקופה שרוב הילדים, העיניים שלהם תקועות. גם אנחנו כמבוגרים, זה לא משנה איזה רשת הייתה לנו, עם הגיל הזה שאנחנו כל כך הרבה מול מחשבים, מול מסכים, העיניים לא זזות. וזה מצמצם את שדה הראייה, וזה מצמצם יכולות. בהחלט, את היכולות. אוקיי. העניין הזה של שדה הראייה הוא קריטי, הוא קריטי לחיים, כי בואו נחשוב רגע, מה זה אומר ששדה הראייה שלי הוא רחב? מה זה אומר ששדה הראייה שלי הוא צר? מה זה אומר בחיים? נכון. אבל... ואנחנו בתרגילי מוח עושים הרבה תרגילים שעובדים על העיניים, משחררים את המתח מהעיניים. רגע, נסיים את ההליכה. האם הצלחתם ללכת? וזה מצוין שהלכתם תוך כדי שאנחנו דיברנו. האם זה הפריע לכם לבצע את המשימה? או יכולתם גם לקלוט את מה שאנחנו אומרים תוך כדי שאתם הולכים? חשוב לי לציין שכשאנחנו מתאמנים בקליניקה בהליכת 8, אנחנו מאתגרים מאוד את המוח. זאת אומרת, ילד בא אליי כשהוא לא קורא, ואולי הוא לא מצליח לעשות כל מיני תרגילים במתמטיקה. יש קצר, יש חסימה במעבר בין שני המוחות. אולי יש אזורים שלמים שהם אפילו, המוח לא יכול לשלוף משם המידע. ובעצם אנחנו לא עובדים לא עם דף ולא עם עת ולא עם ספר. אנחנו הולכים ואנחנו עושים תרגילי קורדינציה ואנחנו מניעים את העיניים ואנחנו נושמים. אני לא יודעת אם אתם יודעים שהמנגנון הזה, ברוך השם, אלוהים לא נתן לנו שליטה עליו, אבל אנחנו לא נושמים נשימות מלאות, והמוח שלנו מאוד מאוד זקוק לנשימה. יש פה את העניין הזה של שימת לב. נכון. האם אנחנו שמים לב שאנחנו לא נושמים? לא. וזה, אנחנו בדרך כלל לא שמים לב. ממש לא. זה מקום מאוד... אני אספר לך, מתי, שהרבה פעמים כשאני מאמנת קבוצות, אז אנשים הולכים ועושים תרגילים, ואז אני אומרת להם לנשום, אז הם אומרים לי, אוי, לא! ונעצרים. ונעצרים. זה השלב. רגע, הכי טבעי, שכחנו. כן, אנחנו, כשאנחנו, תראי מה קורה, התחלתי עם התקופה הזאת, אז אחת הבעיות זה שאנחנו לא נושמים. וכשאנחנו לא נושמים, אז אנחנו גם לא ממש חושבים לעומק, חושבים בנחת.
וכמובן שאם נוסיף לזה את הראייה, כי ככה התחלנו את השידור, אז ברגע שהמוח שלנו רואה גם מצד ימין, הוא יכול לראות יותר אופטימי, ושהמוח שלנו רואה מצד שמאל, הוא רואה את העובדות, והעובדות לפעמים מאוד קשות, אבל המוח הימני יכול להוסיף לנו עוד דברים שהשמאלי לא יודע אותם. זה רק האינטגרציה ביניהם שמאפשרת נכון. לראות את התמונה השלמה, כי לפעמים אותו דבר שהוא קשה, הוא מאוד מאוד קטן, אבל הפרופורציות שלו הופכות לענקיות כאשר אין לנו את התמונה המלאה. נכון. והאינטגרציה של מוח ימין ומוח שמאל מאפשרת לנו תמונה מלאה, מאפשרת תקשורת קלה יותר, מקבלת גם את אותו חלק לוגי וגם את אותו חלק שיפוטי, יחד עם התבנית המלאה, היכולת נכון. המוזיקלית, משהו יותר רך שמאפשר, מאפשר לראות המציאות בצורה קצת יותר מלאה. נכון, אני לא יודעת, מתי, אנחנו עוד פעם מדברים על משהו שלנו נורא ברור. אני לא כל כך יודעת אם הרבה אנשים יודעים שכל המספרה במוח שלנו היא פועלת בצורה אחרת, ומה שאנחנו צריכים זה את הסינכרון בין הזמן. שתי המספרות. כל הזמן. כי אם יש לנו המספרה אחת שהיא מאוד ליניארית והגיונית, ורואה את התמונות, רואה את הפרטים, קולטת מילים, אז באה המספרה השנייה ואומרת, יש בעולם תמונות, תסתכלו, יש צלילים, משהו. היא שומעת את האינטונציה, היא מגיבה לאינטונציה. יש ילדים שהם מאוד ימניים, אני אומרת עוד פעם ילדים, ואני מתכוונת גם למבוגרים, שהם הרבה יותר מוח ימין, שהוא גם לא מוח שאנחנו מעריכים אותו בחברה שלנו. אבל הקטע המעניין הוא, שאם אנחנו משתמשים בגוף, בעצם אנחנו יכולים לפרוץ את המגבלות ואת הגבולות האלה. נכון. וזה המקום המדהים. להיות בתנועה. להיות בתנועה ולפרוץ את הגבולות, לא רק דרך לשנן את החומר, נכון. אלא דרך עבודה עם הגוף. אני, אם ניקח את הליכת שמונה, אז נגיד שעכשיו את רודה באיזושהי שאלה. בדרך כלל אנחנו רגילים לשלוף את המידע לדילמה הזאת, היא דרך המוח הדומיננטי שלנו. אבל מספיק שאנחנו נלך בשמינייה, ונחשוב על השאלה, ונשאיר אותה רגע באוויר, ועצם התנועה שלנו, תיתן לנו תשובה ממקומות חדשים. נכון. לאלה שהולכים, אז אתם יכולים רגע לעצור, ולשאול את הגוף שלו, מה שלומו? ולשאול את עצמכם, מה שלומכם? ויכול להיות שיש לכם קצת סחרחורת, ויכול להיות שאולי אפילו יש קצת בחילה, כי אנחנו לא רגילים להשתמש בשני חלקי המוח. אנחנו לא רגילים לחשוב תוך כדי תנועה. אנחנו הרי יודעים שבחיים או חושבים או נעים. כמה אנשים מאיתנו יוצאים לרוץ כדי לחשוב על איזושהי דילמה? הולכים לרקוד כדי לקבל תשובות? אבל יש את המצב הזה. יש, כן. לך, רוץ בחוץ, נכון. לישום אוויר, ובהחלט נכון. אז תוכל לפרוץ גבולות. נכון. את יודעת, יש שיר של רוני דלומי. אוי, כמה אני אוהבת אותה. והיא אומרת בשיר שאם רק תיתן, ואני מוסיפה, אם רק תיתן לעצמך, נוכל לדמיין ולנפץ את הגבולות. בואי נשמע אותה. נפלא, אבל רגע, עוד פמתי לדייק, תיתן לעצמך, אבל קודם כל כדאי לדעת מה אתה רוצה לתת. לגמרי. אז בואי נשמע את רוני המדהימה. רוני דלומי, אין לי את האש שחודרת בי ונושמת בוערת. אדומק ליבי תן לי את הרוח שאף פעם לא עוצרת בחול היא כותבת את שמי תן לי את הצוהר לראות את כל הזוהר שבא להאיר את דרכי כי כבר החושך סוגר לי את הדלת חומק שוב לתוך ביקתי מחר בו אוכל שוב להחזיר על הזמן שהיה בי סגור תן לי מחר בו אוכל לשנות את הכל תן לי לכתוב מחדש את סוף הסיפור כי אם רק תיתן אז אוכל לדמיין אז אוכל לנפץ את קירות דידותי כי אם רק תיתן אז אוכל לסכן להעביר ולשרוף את חומו שתקטן
אז אנחנו מדברים על הליכת שמונה. הליכת שמונה זה משהו שמופיע לנו בחיים הרבה. אבל לפני כן, מאיפה זה בא? זהו, צריך לתת קרדיט לדברה סנדבק, יוצרת השיטה, דוקטור דברה סנדבק, שבאמת המציאה את השיטה המדהימה הזאת. והיום בארץ יש כמה מטפלים שעובדים בשיטה, וכל אחד שם להם הדגשים משלו. אני רוצה רק עוד פעם ככה שנסגור, שיהיה ברור לכולם שזו באמת שיטה שמכינה את המוח נירולוגית ללמידה, אבל אם אנחנו עובדים עם זה, מתי, כמו שאת עובדת בגיל השלישי, אז זה מצוין, כי בגיל השלישי אנחנו כבר מדברים על דימנציה ועל התחלה של מוות של תאים מצביעים, וזה בהחלט בהחלט שומר על הערנות. ואני יכולה להגיד שאני, כל קורס שאני מלמדת, אני יותר ויותר משתכללת, הזיכרון משתפר. זאת אומרת שבהחלט, בהחלט אנחנו יכולים כל הזמן לפתח את המוח שלנו. אנחנו אומרים קורסים ואנחנו אומרים קליניקה. אני, חשוב לי נורא שהמאזינים ידעו. שאפשר לעשות את זה בבית. ברור. הגוף שלנו זמין לנו כל הזמן. התנועת שמונה זמינה לנו כל הזמן. ולכן, מתי, אני גם מלמדת את ההורים, כי אני רוצה שיהיה להם את הכלי הזה. אני מעדיפה ללמד את ההורים, ואני מעדיפה ללמד מורים, ולא ללמד את הילדים, כי אני רוצה שההורים ידעו שאפשר לעשות את זה בבית, וזה נגיש, אפשר להפעיל את שתי מספרות המוח. חשוב מאוד להפעיל את כל האינטליגנציות, לגלות מה הפרופיל, כי לכל אחד יש פרופיל של אינטליגנציות, ועם האינטליגנציות האלה לעזור לילדים ללמוד, כי הלמידה יכולה להיות כיפית, ויש כל כך הרבה ילדים שסובלים, וזה נורא לסבול. זה נורא חשוב מה שאת אומרת. בטח שזה חשוב. שיהיה ברור שזה לא שמישהו שיש לו אינטליגנציה תנועתית, אין לו את האינטליגנציות האחרות. בוודאי שלא. אנחנו מדברים על זה שלכולנו יש הכל. נכון, רק לא מפותח. לא מפותח ולא באותם מינונים. נכון, כי עוד פעם נדייק, כי לכל אחד יש את הפרופיל הטבעי שלו. זאת אומרת, אני יכולה להיות חזותית, תנועתית, מילולית. בהחלט. אבל כדאי לי שאני אדע איך להשתמש נכון עם האינטליגנציות האלה. נכון. ואני באמת אומרת, מתי, את יודעת, אנחנו שתינו בתחום, אנחנו הרי רואים את העיניים שנדלקות לילדים כשהם עובדים בתדר הנכון שלהם. נכון, לגמרי. זה עולם אחר. לגמרי. אבל אם אנחנו מדברים על תנועת השמונה, אנחנו שתינו יודעות, תנועת השמונה היא לא רק הליכת שמונה. נכון. תנועת השמונה מופיעה לנו בחיים בכל מקום אפשרי. קודם כל, אנחנו רואים את התנועה הזאת שהיא נחשבת לתנועה אינסופית. זה התנועה הסגורה שחוצה את קו האמצע. ובעצם זה שאנחנו חוצים את קו האמצע של הגוף, אנחנו בעצם כבר יוצרים את האינטגרציה של מוח ימין ומוח שמאל. נכון, ולכן רק מעצם זה שתציירו שמיניות, פעם ביד ימין ופעם ביד שמאל, ופעם אחת בשתי הידיים יחד. אני חייבת לספר לך. זה מפחית מתח ממדרגה ראשונה. נכון. הגיעה אליי לקליניקה בחורה שנמצאת בתהליך גירושין. כל כניסה לקליניקה זה קודם כל דרמה. היא נכנסת בסערת רוח, כולה מוצפת רגשית. שום דבר לא יכול להרגיע את שטף הדיבור שלה. היא מספרת את הסיפור של מה שהיא חוותה בשעות האחרונות, בימים האחרונים, בקצב שאתה צריך לרדוף אחריה בשביל להבין. כן, אני רואה אותה. הדבר הראשון שאני אומרת לה, כל פעם מחדש, שבי, מושיטה לה את העת ליד ושתי עתים לשתי הידיים, תמשיכי לדבר. עכשיו, תוך כדי זה שאת מציירת את השמונה על דף, על דף רגיל A4 והיא מציירת אותו, ותוך כדי זה המיקוד שלה עובר מהמוח או מהראש או מהמיינד או מהחלק הסיפורי, הסיפורים האינסופיים האלה שאנחנו מספרים, ליד, לתנועה, והדברים נרגעים. נכון. זה מאפשר הסתכלות אחרת, זה מאפשר פתאום איזושהי פרספקטיבה שקודם לא הייתה. התנועה הזאת של היצירת שמיניות, בעיקר כשאנחנו מפעילים את שני החלקים של המוח, מאוד מאוד מרגיעה. דרך אגב, זו שיטה נפלאה לילדים לפני מבחן, פשוט לקחת את שתי הידיים ולצייר שמיניות. כמובן, אנחנו מתחילים מעיגולים, קודם כל לעשות תנועה שלמוח יהיה יותר קל בה, להתחיל לעשות עיגולים עם יד אחת, עיגולים עם יד שנייה, שתי הידיים ביחד, אתם לא יודעים כמה אנשים, יד שמאל ממש נחה.
וברגע שאנחנו מאירים את יד שמאל, מוח ימין מקבל אנרגיה וחמצן, וגם מתחיל לעבוד, והיכולות שלנו גדלות. אז מתי, אולי נדבר על החזון שלנו. או שאת רוצה החזון, משהו אחר. אני רוצה להציע להם עוד משהו למאזינים שלנו. סמדר, דיברת רגע על להפעיל את יד שמאל. אז אני מזמינה אתכם קודם כל להתחיל להפעיל את היד הלא דומיננטית. נכון. בואו תתחילו לעבוד איתה. Mm-hmm. ברגע שנחזק אותה, כבר יש שינוי, כבר יש איזשהו משהו שהוא אחר. ותתחילו לעשות דברים אחרת. ברמה היומיומית. מה זה לעשות דברים אחרת? לצחצח שיניים ביד השנייה. נכון. להסתרק ביד השנייה. לחתוך סלט. בהתחלה זה כמו ניחות. אני זוכרת שהפכתי בין המזליג לסכן, ואמרתי שזו אחלה דיאטה בשבילי, עד שהמוח יתרגל את השינוי. פשוט נפלא, כי לא הצלחתי להביא הרבה אוכל עם המזליג לפה. לפני שאנחנו פונות לחזון שלנו, לחלום שלנו, אני מזמינה את המאזינים לשאול שאלות, לקבל כלים דרך דף הפייסבוק שלנו של חושבים בגוף. אפשר לפנות לסמדר, אפשר לפנות אליי בדפי הפייסבוק. ואני מזמינה אתכם, בואו תתחילו לפעול, להיות בתנועה, בתנועת השמונה. תנועת השמונה בכל הגוף, לאו דווקא בהליכה. נכון, להניע את המפרקים, את הרגליים. בכל איבר ואיבר, כולל תנועת העיניים. בואו תציירו בדמיון שמונה ותסובבו את העיניים. כל כלי אפשרי. מאוד מאוד מרגיע, מאוד מאפשר. בכלל, להיות בתנועה, חבר'ה, לנוע, לנוע, אנחנו בעולם תקוע. החיים נפלאים, וקיבלנו כל כך הרבה מתנות. אחת מהן זה את היכולת לנוע. ואנחנו לא מעריכים אותה מספיק, ובעיקר לא משתמשים בה מספיק. אנחנו התחלנו עם הוראות הפעלה, את זוכרת? ממש, אז יאללה, לזוז. אנחנו נותנות הוראות הפעלה, בהחלט. כי זה משפר את איכות החיים, זה משפר את התנועתיות, את הגמישות המחשבתית. זה נראה כאילו, מה זה קשור? מה זה קשור אחד לשני? נכון. זה קשור קשר הדוק. כי מה שקורה לנו גם בגוף, קורה לנו גם במוח. נכון. המוח זקוק לגוף, כי דרכו הוא מקבל את כל התגובה מהחושים, והגוף זקוק למוח, כי דרכו הוא יכול לזוז ולנוע. אז יש שם גם ספירלה אינסופית, או שמינייה אינסופית, לולאות של קשרים בין גוף ומוח. לגמרי. אז מה החלום? וואו, החלום, קודם כל שיותר ויותר אנשים ידעו שאפשר ללמוד מתוך שמחה ומתוך קלות, וידעו על האינטליגנציות. החלום שלי זה שיכניסו אותי למשרד החינוך, לתוך הסמינרים, שלא יהיה מורה שלא ידע את הקסם. אני קוראת לזה באמת קסם החיים, כי החיים יכולים להיות אחרת, מתי. והייתי מאוד שמחה עם כל מורה, גננת, מורה בישראל, היום מכיר את השיטה, ואני קוראת גם להורים, אפשר לעזור לילדים בצורה אחרת, בצורה חווייתית, והלמידה נהפכת לכיף. והכי מדהימתי, שהרבה הורים שמביאים את הילדים אליי, פתאום החיים שלהם משתנים, כי פתאום הם נזכרים שהם יכולים אחרת, ועושים הרבה שינויים בחיים. וזו שמחה אמיתית. זו שמחה, בהחלט שמחה גדולה. אנחנו מדברות על רוחות של שינוי. אנחנו בהחלט... וזה מתחיל, זה מתחיל. זה ממש כיף. יש נכונות. אנחנו רואים את זה שאנשים מתחילים. אני רואה את זה בקבוצות של הגמלאים, שפתאום אנשים מתחילים להבין שגם בגיל השלישי זה אפשרי. בכל גיל. זה היופי. בכל גיל, וזה... תלוי בנו, וזה קל. וזה כל כך נגיש, זה כל כך קל ומאפשר. אז רוחות של שינוי, ואנחנו נסיים ברוחות של שינוי. בבקשה. תודה, סמדר. תודה, מתי. אז תודה סמדר על שיחה מענגת, על תנועה, על איכויות של מוח אנושי נפלא, שבואי נפעיל אותו, ותודה על שביליתי את השעה הזאת. תודה לך מתי שהזמנת אותי, לא בטוחה ששומעים אותי כבר, אבל תודה רבה.
brothers. The future's in the air, can feel it everywhere. I'm blowing with the wind of change.